ישנו סיפור על שליח בפילדלפיה, הרב משולם, שעמד להתחתן, ולפני החתונה הוא והכלה, לפני השבוע, שיהודים שלא רואים אחד את השני, שבוע לפני החופה, נכנסו אל הרבי, ליחידות, לקבל ברכה. נכנסים אל הרבי, והרבי אומר, אתם מבינים יידיש? והרב משולם אומר, אני מבין יידיש, אבל הכלה מדברת אנגלית. אז הרבי אמר, אני אדבר לכם גם ביידיש, גם באנגלית. ולפני, ממש לפני שרבי התחיל לדבר, הכלה מבקשת שהחתן יצא מהחדר, כי היא רוצה לדבר אישית עם הרבי. טוב, החתן התפלא, עד שכאן הגענו ועכשיו אני אצא החוצה, היא הייתה ממש מאוד לחוצה, הרבי הראה לו כזה מבט, שתצא החוצה, נו, היא מבקשת. הוא יוצא החוצה, הדלת לא סגורה, אבל הוא לא יכול להקשיב מה דיברו ביניהם. ואחרי 20 דקות, הדלת נפתחת והוא יכול להיכנס חזרה, הוא מוזמן להיכנס חזרה, ואז הרבי אומר להם ככה, אני מאחל לכם שיהיה לכם חתונה בשעה טובה ומוצלחת, ויהיה לכם הרבה ילדים בעזרת השם. טוב, הם יצאו מהחדר, מהיחידות, ונפרדו, הוא לא שאל אותה באותו רגע מה דיברתם, נפרדו ומאז לא ראו אחד השני שבוע, כנהוג. הגיע הזמן החופה, התחתנו בשעה טובה מוצלחת, ובחדר ייחוד, השאלה הראשונה שהרב משולם שואל את הרבנית אילין, קראו לה, שאל אותה, נו, מה הרבי אמר לך? 20 דקות הוצאת אותי מהיחידות הזאת, זה מוזר, מה היה? אז היא אמרה לו, שימו לב, היא אמרה לו, אני ביקשתי, אני מצטערת, אבל אני רוצה להגיד לך, מה ביקשתי מהרבי? ביקשתי מהרבי שיבטל את החתונה. שישכנע אותך לבטל את החתונה. למה? כי אני בעלת סבלנות קצרה ביותר. יש לי פתית קצר, כמו שאומרים. אני רגזנית מאוד. אני ממש, כשאני מתעצבנת, אני מחשפה. ועד עכשיו לא ראית את זה, כי אתה יודע, בדייטים ובפגישות וזה, לא רואים את זה. שחקנים, אתם יודעים. אחד לשני שחקנים. ואתה תגלה את זה, אולי כבר בשבוע הראשון של החתונה, תגלה כמה אני גרועה ביחסי אנוש. אז אמרתי, רבי, בוא נבטל את זה. תבקש ממנו שיבטל את זה יפה, ולא כדאי לו שיסבול ממני. והרבי אומר לי, הרבי אמר לי, כדי שתתגברי על החוסר סבלנות שלך, אני מציע לך להתנדב במרכזים, מרכז רפואי, מקום של ילדים נכים, מקום כזה של קשישים, למשל, וכאלה, ואז תראי כמה סבלנות יהיה לך. וכאשר יהיה לך ילדים, את תראי שהסבלנות שלך תלך ותתפתח. אז את תבטלי את החתונה, תעשי עצמך בינתיים איזה סטאז' שבוע הזה, שבוע שאתם לא רואה את החתן, שבוע תתנדבי כמה שיותר, ותראי שלא לא, לא, לא כצעקתה. עובר זמן, והחתן והכלה משולם ואילי לא נפקדים בילדים, הולכים לרופא, מאוד, מאוד מפורסם רופא, והרופא לפי כל הבדיקות שהוא עשה וכו', הוא מזמין את החתן והכלה, את הזוג, לפגישה ואומר להם, רבותיי, אני מצטער מאוד מאוד, אבל יש איזה ממצא פיזיולוגי בגוף האישה שמונע ממנה להיכנס להיריון בכלל, את תהיה הכרה לחלוטין, אין מצב במצב שאת נמצאת בו שיהיה לך ילדים בכלל. אני משתתף בצערך, אין מה לעשות. אז אבל האישה אומרת, אני קיבלתי ברכה מהרבי שיהיה לי ילדים, הרבה ילדים. אז עכשיו הרופא הזה אומר, אין לך ילדים. נלך לרופא שני, הולכים לרופא שני, בודקים היטב היטב, הוא אומר, אני מצטער מאוד, אני תומך במה שאומר הרופא הראשון, לא יהיה ילדים. הברכה של הרבי בכל זאת התקיימה. הברכה של הרבי התקיימה, ואת הילד הראשון שלהם ילד אותו רופא שני שאמר שהיא לא תלד. הוא אמר, אני לא מבין איך את יולדת, איך נכנסת להיריון, איך את יולדת. הוא היה בהלם, אבל עובדה, היא בהיריון ויולדת.
אותו אחד ילד אותה 15 פעם. 15 ילדים. בלי נער. 15 ילדים. זו הברכה של הרבי. והוא אומר לרופא, אני לא מבין, במצב הזה שלך, הגופני שהיה הממצא מיוחד הזה, אין סיכוי ללדת. אבל הוא אומר לו, אבל הרבי ברך. אז שהרבי ברך, אז זה מעל הטבע. מעל הטבע ומעל הטבע, ברוך השם. אז ככה שזה הרבי שלנו, זה הרבי, זה סיפור קטן, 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 מאלפי, אלפי, אלפי, מיליוני סיפורים שיש כמובן על הרבי מלך המשיח שליטה. הן בגרות קודש והן סיפורים מאז ומתמיד, ויש עדיין מיליוני סיפורים סתם שעדיין לא ידועים והתגלו בעזרת השם.